יש לכולם, וברוכים הבאים לעולם של טוקה בוקה. אז אנחנו מלא זמן לא העלינו סרטונים, בערך חודשיים, אפילו קצת יותר. והיום אני אספר לכם בעצם מה קרה ולמה לא העליתי סרטונים, ונפתח את המתנות, ואני אקרא לכם גם את התינוקת החדשה. וכן, אז בואו נתחיל. אז אני כאילו באמת, אני לא העליתי המון זמן סרטונים כי לא היה לי זמן לעלות. ובאמת שרציתי ותכננתי המון דברים, אבל לא הספקתי אפילו לא סרטון של תחילת 2024. אני פשוט באמת. אבל זהו, אני חוזרת לעלות, ואני מקווה שיצא כמעט כל יום חוץ מימי שני וחמישי, שאני אעלה לכם סרטון. יכול להיות שאני אפספס כמה סרטונים, כי בכל מקרה אתם יודעים זה המון זמן לערוך, אבל אני אנסה ממש לעשות לכם המון זמן סרטונים. וזה לא שהפסקתי בכלל להיות פעילה, כי אני מעלה המון שורטים, ולכו גם לראות אותם, ואני מרגישה כאילו חפרתי לכם. אז זה רק פתיח של הסרטון, ורציתי קצת להסביר לכם, ובקרוב יעלה סרטון שאלות ותשובות, אז תכתבו לי מלא שאלות שאני יכולה לענות לכם עליהם. אוקיי, ובאמת אפשר להתחיל כבר לכל החלק שנראה לי חיכיתם לו. אז נשאיר את התינוקת שנייה בצד, כאילו לא באמת פיזית בצד, כי אני צריכה לשמור עליהם, אבל קודם נפתח את המתנות. טוב, אז חכו רגע, אני אלך לקחת. אז עכשיו כזאתי, זה מושג מה זה? אז מסכה, 2, 3, אוקיי, זה נראה, כן, אוקיי, זה 5, אבל זה כאילו אבל זה אוקיי, זה נראה. וזה, אתה תגיד לי, אבל איך עושים את השלטים, אז שוב לא אוקיי, זה נראה של תודה. אני לא כל כך התחברתי, אבל אני נקרא לגבי זה. פשוט זה אוקיי, כן. יואו, זה מאוד כבוד. זה השם שלנו. למה? בשביל זה? הוא לא מצליחו. אבל יש לך להגיד לך, אני אצטרך לדבר לכם. לא להגיד לכם. אז בואו שנייה אני אראה לכם. רגע, בואו גם אתם. אוקיי. אז קודם כל רציתי לעשות לכם סרטון על קריסמס, ולא הספקתי לעשות. אז אפילו לא הספקתי לשפץ כאן. לא הספקתי לסדר כאן, או אפילו לא הספקתי לעשות כאן רצפה, ולהוריד את אלה. זה בעיקרון הכל כאן מוכן, חוץ מאלה שאני צריכה להוריד. וזה עוד מעט יעלה לכם שורט כזה. אז קומה אחת רק מוכנה, אנחנו פשוט עברנו דירה, ולא כל כך הספקנו לשפץ. נכון, בסדר, נכון. אז אני ממש מצטערת, וכמו שאמרתי, אני אשתדל מאוד להראות לכם, לעשות יותר סרטונים. טוב, אז עכשיו אנחנו הילדים קצת גדלו. אז יולי צמח לה שיער, כזה חמודונית תנונת, והשתנה לה צבע עור. ויש לנו כאן תינוק או תינוקת, חנדשים דנדשים. טוב, אז אני אגלה לכם אם זה תינוק או תינוקת, אבל קודם תירשמו לערוץ, תעשו לייק ותפעילו את הפעמון. טוב, אז החמוד הזה שיש לנו כאן הוא החמודה, זה בהחלט חמוד. כן, והאמת שלבן אז יש לנו כאן בן קטן חמודון, אין לנו שם. ואני לא יודעת איך לקרוא לו, כי הוא כזה פצקלה, אבל בעיקרון חשבנו שזאת תהיה בת. אולי אפילו נעשה אבל צריך קצת איזון בין בנות לבנים בבית הזה. מטרה. וכן, יותר מ10 יש שמות. לנו בן, אז תרשמו לנו איך קוראים לו. אוקיי, עכשיו אפשר באמת להתחיל בסרטון, ואני יודעת שחפרתי, אז בואו נתחיל.